אז איך זה נקרא הרחוב הזה? תסתכלו. שאומיאני? כן. ופה יש את הנער. אוקיי. אז אני אלך, אני אצלם. אמא שלי מספרת שהם היו בורחים לצחות באגם. נו. וגם פה היו בורחים ליער לקטוף פירות יער. יפה. הנה פירות יער שלי. כן, כן, הם היו באים לפה, ופעם אחת מנה מחפשה הרעלה. פירות יער. טוב, היא תואמת מהכל. מה זה פה? אבל פה זה נראה לי סכר בכלל. סכר, כן, עשו היום לסכר. זה יופי. כן. בואו נמשיך. אבל פה הסכר, המטרה שלו זה חשמל הרי. זה לא משנה להם אם הצריכים... אה, זה כבר לא יכולים להיכנס. לירו, בואי, תצטקי בדלת ותבקשי להיכנס. מה זה? רוצה לצטוק בדלת ו... יש להם פעמון? אני יודעת שמהבית של מבו היה אפשר, אבל אני לא יודעת אם זה היה הרחוב הזו או השני של העבדו. שם, הבלת, כי הסכר היה רחוק מהם. הנה פה גם כן יש בית גרים פה, לא? עכשיו הפכו את זה למלון. פה. והוא. מה? פה, מקדים. מי זה שם? אחר איפה אימא? כן, צלה לכם בווידאו עד לפה הכל. רון, גב זקוף. לא להיות בפלאפון. אתה איפה עכשיו? אתה אופיר? גב ישר חמון, בקוטאיס, איפה שבאבו היה, נכון? איפה שסבו שלך. הנה, אתה רואה מונה חשמל. לא יודע. בוא, זוזו הצידה, אופיר. כן? תלווי לפרקופס, איתן מה.
ერთი. სინაგოგის უკნიდან. ანუ სინაგოგა იყო და მეორე სახლი. ხო. მე მგონი არ არის ესე, ოღონ. ახკნა. იმას ტილონა ბა WhatsApp კარაგილ, მა. יש פה 23. זה לא היה הבית שלו. 21 הבית שלו, והוא בורח הבית של דודה שלו לנער. אז לאיזה בית הוא היה בורח? לדודה. עכשיו לורן שואל את דודה. לורן שואל את דודה שלי. לא משנה, צילמתי הכל בווידאו, נכון? כן. בגדול זה הרחוב שהם גרו, זה הנער שמספרים שהיה. בבו 21 גר. 21, אבל זה 19, 21 זה פה. אבל נראה לי שינו פה את המספרים, כי גם קוראים לרחוב בשם אחר. ניופורט קוראים לך. לא ניופורט. נכון.